השאלה האחרונה כאן, דוקטור דרימר, שאלה מספר 10. שימו לב דבר מאוד חשוב. תדעו לכם שאתם באים עם בעיה לרופא, כל בעיה, חולי, גופני, נפשי, מנטלי. תדעו לכם שאתם יודעים את התשובה לשאלה הזאת. אבל השאלה היא, האם הרופא שלכם שואל אתכם מה הבעיה שלכם? עכשיו, את רוב המטופלים שלי שאני שואל מה הבעיה שלכם, הם עונים לי בעצם מה התוצאה שלהם. כואב להם, חסר להם או מפריע להם. זאת לא הבעיה שלכם. את הבעיה שלכם אתם יודעים מהי, והיא גורמת לתוצאות, לכאבים ולחולי שלכם. אז תדעו שמאוד חשוב שהרופא שלכם ישאל אתכם מה הבעיה שלכם, כי אתם יכולים לתת לו את התשובה, לעזור לו, לעזור לכם בפתרון של הבעיה שלכם. תודה רבה.